שלום לדני יתום, לשעבר ראש המוסד. שלום דנה. להערכתך ישראל תצטרך לשלם מחיר כלשהו עבור שחרור המאבטח ואנשי צוות השגרירות בירדן? אני חושב שכן, מכיוון שהירדנים רואים במה שקרה פגיעה בריבונות שלהם. המאבטח פעל בצורה טובה ונכונה כדי להבטיח שמחזירים את המאבטח הביתה מהר ככל האפשר. אנחנו נצטרך להגיע לאיזושהי עסקה, כי ככה זה במזרח התיכון. הירדנים יוותרו וירדו מהעץ, אנחנו נוותר קצת ונרד מהעץ, ובסופו של דבר אני מקווה שתוך ימים המאבטח יהיה בבית. אולי הגיע הזמן לשנות את השיטה הזאת שאתה אומר שאופיינית למזרח התיכון. אולי הגיע הזמן שנפסיק לחשוש. הרי הם מקבלים מאיתנו יותר ממה שאנחנו מקבלים מהם. אבל גם לנו יש אינטרסים חשובים מאוד בירדן. שיתוף הפעולה המודיעיני משרת את שני הצדדים, שיתוף הפעולה הביטחוני משרת את שני הצדדים. לא צריך להזכיר פעם נוספת שהמיקום הירדני מסייע לביטחון מדינת ישראל מפני אויבים יותר רחוקים, ולכן זה לא שחור ולבן. יש כאן הרבה מאוד צבעים שהם צבעי ביניים אפורים, ואנחנו לא יכולים לקחת רק שיקול אחד בחשבון, וזה השיקול של אנחנו צודקים והם טועים. גם אם זה נכון ואנחנו צודקים והם טועים, עדיין בדיפלומטיה ובפוליטיקה, כאשר זה מגיע לשם, צריך להיות מסוגלים לעשות לעתים גם כמו בטנגו, צעד אחד קדימה, שניים אחורה, או שניים קדימה ואחד אחורה. וזה לא פוגע בנו וזה לא יפגע בנו, דנה. אנחנו החזקים ביותר באזור. ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק טען היום בפופוליזם אופייני, אם יורשה לי, שנתניהו מנהל את המשבר הזה בהר הבית כמו חיסול משל. אתה רואה קווים מקבילים בין הפרשות? ממש אין לי מושג איך הוא עושה את ההשוואה, אהוד ברק חברי, בין ניהול המשבר אז, לפני 20 שנה, לבין ניהול המשבר בהר הבית. אני יודע רק לומר שלדעתי האירועים נמשכים כבר יותר מדי זמן. יש קורבנות משני הצדדים. המשטרה יכולה להמשיך ולהחזיק מעמד, אבל השאלה למה זה מביא אותנו ואיזה לקח זה מלמד את שכנינו. נדמה לי שאחרי שהמגנומטרים, השערים המגנטיים, מוצבים כבר בערך שבוע ימים, הגיע הזמן לנסות אמצעים אחרים יותר יעילים. בהחלט, הנקודה הזו ברורה. דני יתום, לשעבר ראש המוסד, תודה רבה לך. תודה רבה.